שלום, אני אלדד שמח, מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. והיום הייתי רוצה לדבר איתכם, מה זה כל החיבורים האלה מאחורי המחשב? אז בואו ניכנס ונראה. נתחיל מלמעלה, זהו ספק הכוח של המחשב. לכאן מחברים את כבל המתח של הרשת, שבעצם נותן חשמל למחשב. לכאן ניתן לחבר כבל שנותן חשמל למסך. הוא פשוט חוסך לנו שקע בקיר. כל האזור הזה פה זה האזור שאליו אנחנו מחברים את כל הציוד ההיקפי שמתחבר למחשב. כאן שני אלה, אליהם מחברים את המקלדת ואת העכבר. שימו לב שהחיבורים האלה זהים לחלוטין פרט לצבע שלהם. הסגול הוא החיבור של המקלדת, הירוק הוא החיבור של העכבר. זהו החיבור של המדפסת. רוב המדפסות מגיעות היום עם חיבור USB, ככה שהחיבור הזה לא תמיד שמיש. החיבור הזה שכאן הוא החיבור של המסך. שימו לב שזה חיבור עם 15 פינים שבנוי בשלוש שורות של 5 פינים. החיבורים האלה שכאן, ארבעת החיבורים האלה, אלה חיבורי USB. רוב ההתקנים שמגיעים, שמתחברים למחשב היום, מגיעים עם חיבור USB. ברוב המחשבים יש עוד שני חיבורי USB בקדמת המחשב. החיבור הזה הוא חיבור שנקרא SATA, הוא מאפשר לחבר ישירות ללוח האם דיסק חיצוני, ובעצם מגדיל את מהירות הקריאה והכתיבה אל הדיסק הזה. החיבור הזה פה הוא חיבור הרשת, רלוונטי למחשבים שמחוברים לרשת או שמחוברים למודם לגלישה באינטרנט שמתחבר לכרטיס הרשת. החיבורים כאן הם חיבורים של כרטיס הקול שיושב על לוח האם. החיבור הירוק, השקע הירוק, מיועד לחיבור של אוזניות או רמקולים. השקע הוורוד או לפעמים כתום מיועד לחיבור של מיקרופון. יתר השקעים פה מיועדים לחיבורים של ערוצים נוספים. שימו לב שברוב המחשבים גם יש בקדמת המחשב חיבור לאוזניות ולפעמים גם חיבור למיקרופון. אם נראה טיפה למטה, אנחנו נראה פה את חריצי ההרחבה של המחשב. החריצים האלה מאפשרים לחבר ישירות ללוח האם של המחשב עוד כרטיסים נוספים כגון כרטיס מסך, כרטיס קול, כרטיס טלוויזיה וכדומה. במקרה הספציפי שלנו פה יש כרטיס טלוויזיה שמחובר. כדי לחבר את הכרטיסים האלה אנחנו צריכים לפתוח את המחשב ולעשות עוד כל מיני פעולות נוספות שנראה אותן בסרטון אחר. אני הייתי אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. היכנסו לאתר שלי, יש שם הרבה חומרים חינמיים בשבילכם בנושא של תיקונים לבית. אז להתראות באתר.